לאן הגענו? האם זה נראה כמו בית? יש כאן זבל! אין סניטרים! טוב, מה נעשה? איזה סיוט! אתן מבינות, אי אפשר לגור כאן! מה נעשה? נכון, אני יודעת! בנות, תראו, יש לי רעיון! אנחנו יכולות לבנות את החדר כזה כאן! מגניב, נכון? קדימה, בואו נעשה את זה! אז אני קיבלתי את ההזמנה, הגיע הזמן לעשות הפסקה. הנה זה! שלום, שלום! איזה יופי! יש כאן קופסה! וזה כל כך כבד! אני לא יכולה לקחת את זה בעצמי! רגע, יש לי רעיון אחד! מה יש לי כאן? $100! סליחה, מיס, את יכולה לעזור לי? את יודעת למה לא? את כל כך טובה! כבד! הנה! היא שלכם! תודה, תודה רבה! נתראה בקרוב! אז מה, קדימה? עכשיו אנחנו נעשה סדר כאן! אז מה יש שם בקופסה? בואו נראה! וואו, איזה יופי, כלי עבודה! דבר כזה כל כך טובה, הגיע הזמן לעשות סיכון! מה יש לנו? צבעים! יפה, זה מה שאנחנו צריכות! הגיע הזמן לעשות את החדר שלנו יותר בהירה! את מוכנה? הנה, אני... יש, עשיתי את זה! יופי, נכון? קדימה! תתעצי בבקשה! אל תהיה עצלנית, הנה! זה כל כך רך, פשוט יפה! מה את יושבת כאן? אוקיי, קירים טובים, הגיע הזמן לעשות רוק! כן, זה עובד, נהדר! אוקיי, אני לא צריכה את הספר, את חושבת על אותו דבר על מה שאני חושבת! הגיע הזמן להוסיף צבע, נכון? יש כאן צבע שאני אוהבת ביותר! טוב, צריך לעשות את זה יפה! פשוט נהדר! אני אוהבת את זה! אני אוהבת את הצבע, אני כאלה בשמיים. באמת? לא מספיק לי פשוט צבע. טוב שיש לי דבר כזה מושלם. אני יכולה לשים את זה על הקיר שלי. ורוד זה לא בשבילי. עניין אחר זה צבע ירוק. אני הולכת להוסיף צבע. יפה. עניין אחר. עכשיו הכל מושלם. כאילו הצבע של גיטרה שלי. בנות, מה נשמע אצלכם? הכל נהדר! כאן ריק. נכון, יש לי קופסה משלי. הנה, יש פה... הכל בשביל הכדורסל. אני אשים את זה לכאן. יש כאן כרית כדור. זרקתי! אני נהדרת. מה יש עוד לכאן? יש כאן לבוש של הקבוצות שאני אוהבת. זה נראה מדהים על הקיר. ככה, את זה אני מבינה. גם אני צריכה לקשט את החדר שלי. בואו נראה מה יש לי בקופסה. וואו, יש כוכבים. איזה יופי. עכשיו זה יהיה כמו... בשמיים אמיתיים, זה כל כך יפה, והנה הכריך שאני אוהבת. אפילו יש כמה כריות. וגם אני צריכה לקחת את השולחן עבודה, וטלסקופ אמיתי. טוב, אני יכולה לשים את זה כאן, ליד הספרים שלי. זה משמם כאן. אבל אני יודעת איך לתקן את המצב. במקרה הזה יש לי קופסה שלמה של הדברים. הנה, אני מתחילה מהוילון לחדר שלי. זה כל כך יפה. ככה יותר טוב. אני אוסיף את כל זה עם אור. יש כאן אורות כל כך יפות. מה יש עוד כאן? יש! כרית, ורודה שלי, ועוד כמה צעצועים שאני אוהבת. נראה שהגיע הזמן לצבע את החדר שלי.
יש כאן... הנה, משהו בשביל הקיר שלי. ככה יותר טוב ויותר מעניין. יש כאן משהו בשביל מוזיקה. עכשיו אני יכולה לקשט את זה יפה. ואיך אני יכולה לעבוד בלי שלד? כרית שלי. כמובן, אני לא זוכרת על הנחות. מה זה? יש כאן צעצוע יודה. אתה תאהוב את החדר שלי. קדימה, קדימה, דדימה. למה אתה כל כך לאט? יש לי רעיון. אתה לא מהר, אבל יש לי משהו כמו מדבקה בשבילך. קדימה. עכשיו אתה נראה ברוטלי, צב שלי. והנה המכונית בשבילך. ובטח זה ברוטלי מאוד. עכשיו אתה תשכב שם. והנה שלט. עכשיו הצב שלי הכי מהיר. את זה אני מבינה. מגניב! יש הצב כל כך חמוד, וגם לי יש חיית שלי. הנה ציפורים. חבר'ה, יושבים בשקט. אתם כל כך נחמדים. וגם אני רוצה חיה. איפה הם? הנה, נזכרתי. שלום שלום דגים שלי. גם יש לי אקווריום מסוים בשבילכם. עכשיו אתם תרגישו כמו בבית, כי הנה הבית החדש שלהם. שלום, מתוקים שלי. באמת חיות? אז מה? רגע, תראו מה יש לי. רק רגע. עכשיו אני צריכה לנפח את זה. הנה, מוכן, בריחה שלי. שלום, שלום ברווזים. אני מקווה שאתם תראו את הבריחה שלי. אתם כל כך מצחיקים. אני חושבת שאני אוהבת אותם. כל כך נחמדים. אז מה, אתה אוהב את החדר שלי? רגע, אני רעבה. אני צריכה להזמין מקרר. הכל טוב, זה בשבילי. אני פותחת. שלום, תודה. קחי את זה. טוב, תודה. את הכי טובה, תודה. הנה המקרר שלי מושלם, וגם יש בו כל כך הרבה דברים טעימים. אני מתחילה ממרמלדה הזו. מה את רוצה? את רוצה ממתקים? טוב, בסדר, קחי. תתקבזי. כן, בטח היא לקחה את זה איתה. יש לי גם מקלוני שוקולד. עכשיו אף אחד לא תפריע לי. מה את רוצה? באמת? כל פעם אתם באים רק לקחת את האוכל שלי. בבקשה, קחי. מה? באמת? את לקחת הכל? וואו. טוב שיש לי M&M's. את זה אני יכולה לאכול. יופי. מה? באמת? את גם רוצה לאכול את הממתקים שלי? זה כל כך קשה לתת את כל האוכל שלי. מה? באמת? היא באמת לקחה הכל. ועכשיו המקרר שלי כמעט ריק. רגע, מה זה? מוזר. אבל צריך לדום. יש שם משהו טעים לפנים, נכון? ממתקים? רק אחד, באמת? טוב, אין לי בחירה. אולי אני אוכל דבר אחד? זה כל כך חמוץ! יחס. טוב, אבל זה כל מה שהיה. בנות אוכלות את הממתקים שלי, זה לא הוגן. כאן אפשר לעשות תמונה נהדרת. מה? מה קרה עם הטלפון שלי? סלולה נגמרה. אולי בנות יכולות לעזור לי? כולן משחקות בטלפונים שלהן. בסדר.
בסדר, נכון, יש רעיון. הנה עוד קופסה אחת. בבקשה זוזו, כי יש לי כאן טלוויזיה. טוב, אנחנו נשים את זה לכאן, והנה קונסולה שלי. טוב, עכשיו אני יודעת מה לעשות. אוקיי, אני יכולה לשים את הטלוויזיה על הקופסה. שלום, שלום, זרה. לכי אליי. אוקיי. אני כבר רצה. צריך לרדת. או, נחמד אצלך. וואו, יש כאן קונסולה. איזה יופי, עכשיו אנחנו נשחק. טוב שאנחנו יכולות לשחק ביחד, זה כל כך מגניב. מה קורה שם? מה זה הרעש הזה? אה, הן משחקות. בואי נשחק איתן. מה? יופי, באמת. יש שם קונסולה וטלוויזיות, צריך ללכת. שלום, מה אתן עושות כאן? אתן משחקות? גם אנחנו יכולות לשחק איתכן. בבקשה. מה? באמת? יש לנו רק שני ג'ויסטיקים, סליחה. טוב, נראה לי שאנחנו לא נעשה שום דבר. רק רגע, יש רעיון אחד. הנה, הכל בקופסה הזו. והנה, יש כאן כדור דיסקו. אני שמה את זה לכאן, ויש כאילו מסיבה. הנה, רמקול שלי. וזה עובד נהדר עם החדר שלי. הגיע הזמן לבחור את המוזיקה. יש! שיר הזה אני אוהבת. הגיע הזמן של ריקודים. מגניב! מה את עושה שם? וואו! את עשית מסיבה אמיתית? יפה, אני כבר איתך. שלום, שלום. זה כל כך מגניב כאן. בואו נעשה ריקודים. יופי! מה זה שם? תראי, אין רוקדות. מסיבה אמיתית. בואו נלך אליהן. שלום, יש מקום בשבילנו? מה נעשה? כן, בטח. Okay. תיכנסו. יותר נשים, יותר מעניין. קדימה, נרקוד ביחד. אני אוהבת את הבית שלנו חדש. אתה גם אהבת את הביצים שלהן חדשים? אז בטח, תסתכלו מה יקרה איתם שוב.